טוב, ברוכים הבאים לסטרים. אני וולקן 48, כמו שאתם יכולים לראות. אם איזה שהיא בעיה בסטרים, לא מצליחים לראות משהו, לשמוע משהו. מה דפקה? This is other map, man. Hey guys. Going to military? May the best man wins.
ג'י ג'י, מן. אוקיי, יש מישהו פה בסטרים? אין פה אף אחד בסטרים. והמשחק נתקע. בואו נעשה את זה מהר לפני שמישהו יהרוג אותי. Not responding. Exit. אוקיי, תנו לי בדיוק 40 שניות, אני חוזר כבר למאץ', נסיים להריץ אותו ב... אוקיי, אני עולה, הוא כרגע עולה, פאבג'י, זה, בלי רנום, בלה בלה בלה, אינישיאלייזינג, קונקטינג, נו קונקטינג, סרברס טו ביזי ריקונקט, Still connecting. Come on, come on, yeah, come on. Connected, ready for response. Yes, continue. Ta ta ti ta ta ta. ואנחנו נו. הופה. וואי. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. באמצע הרד זון. ושלא מתתי. טוב, סך הכל עשה לי עבודה... עשה עבודה טובה. Thank you for that. תעביר לפה, זה תיקח לפה. אני גם תיקח. כך, כך. תודה רבה, תודה רבה. לא רלוונטי. סמוק צריך. יעיף מפה את זה, שים פה את אותך, אתה עדיף את זה על פלאש היתר. נו? איפה אתה? אז הוא היה פה או לא היה פה?
הבחור לא לקח כפול 3. יכול להיות שיהיה פה עוד משהו. לא רלוונטי. extended כן רלוונטי, אבל יש לי כבר. נותן לעיגול, נראה מה הלוס איתו. תן לי לראות מישהו עכשיו ואז לתת בו. מה זה לא? מבחינת כוח הוא מאוד מאוד חזק. הפאור שלו יותר חזק מ-M16, אפקטינג ריינג' יותר גבוה, הפייר רייט מאוד נמוך, אחרי הכל זה TMZ, סטביליטי הרבה יותר גבוה. השאלה היא אם הפייר רייט שלו יותר גבוה מה-SKS או מיני. ואם כן בכמה. אני עדיין במרכזו של העיגול. יכול לעלות לשם למעלה לכיוון 65 שלי. עוד כפול 4. ניקח. אני פשוט רק כפול 4. מעניין אותי מי הוא, אם הוא קיבל גלורי. תכנית אני ראיתי שם דלת סגורה, אבל יכול להיות שאני טועה. עושה מקסימום נמות, זה כל המטרה של המשחק הזה.
God damn it! Scared the crap out of me. Hello, hello, hello. Mufasa? Where are you going? Where are you going? I'm gonna get you. I'm gonna get you.
Aber למה יש לי FPS דרופ כזה? מה זה 55? משהו פה לא הגיוני. Internet memory, GPU. טוב, אין לי מושג. מה יכול לגרום לזה? בדרך כלל משחק על הראש של 100, 120. משהו פה לא הגיוני. הופה. שקפו 3, יש לך את זה, תנק יו, תנק יו, תנק יו. אה, אתה בחור שצנח שם, אוקיי. ספינק יו.
נקווה שאף אחד לא הרג אותי, נקווה שאף אחד לא הרג אותי ונראה מה יהיה. בינתיים משהו קורה פה, אני לא מצליח להבין בדיוק מה העניין. יאללה בוא נראה, בואו נראה. עכשיו אנחנו באזור של המאה. לא יודע עם איזה נשק אני רץ כבר. לא נוגע במקלדת.
צריכים, זה יכול, גם לא צריכים. עושים פנקר אחד. בוא נראה כל זה. מרכיב לי כמעט כל M4. ריקול קאברי. Long, long, far ago, אני צריך אופנועיים ישן, איזשהו רכב. לא. יש לי שם לדעתי. יש לי פה רכב. בוא נראה מה יש לך פה. יש לך נעיף את זה, נעיף את זה, אני לא צריך. חמש כאלה, לא צריך. תביא לי את זה. מדה פאקר. יופי, זה מספיק. אחר כך אחד, לא.
long long time ago I can still remember. בואו נראה כמה נשאר לנו, כמה באמת בעצם נשאר לנו בשביל להגיע לאלף. 54. אוקיי, רק שלא יהרוג אותי. ככה זה, הייתי יכול ללכת לפה או ללכת לפה. כל שיהיה פה סקארל כפול 3 עם קומפסייטור. חמישים וחמישה אנשים נשארו לי. יש לנו פה מישהו ממש קרוב עם סנייפר. מוריד פה ערימות של אנשים. כבר לא אלך לשם כי זה רחוק מדי. צריך לעבור במקום אירופה. יש לי שם 24. אוקיי, שם גם יש לי בחור. השאלה היא כזאת, האם לקחת סיכון? לא, תכלס אני צריך את הנשק שיש לו, יש לו שם AKM או M4 מושתק, או שזה M16 רגיל מושתק. אני צריך את המשתיק שלו.
צד ימין שלך. איזה עקום. ההוא עקום, אידיוט לא העביר לי אותו. יש שם אחד עם אוג. הנה, אחד בתוך הכנסייה. זה שבתוך הכנסייה יש לו מיקום הרבה יותר טוב, כי האידיוט הזה שעכשיו אנחנו עושים עליו ספקטייטינג לא יודע שהוא נמצא שם. הוא בדיוק, הופה, הנה החברה שלנו. הופה, שני קרדיטים היית, אה חביבי? לא, אין לך שם אף אחד. בזבז רימון. טוב, תכלס ככה זה לפחות תבדוק איפה כולם. ואתה זה שצריך לזוז טמבל. Fail to load def cam. Welcome, guys.